חשבתי שאני אצטרך לבחור בין האהבה שלי המזרח לתואר שני. ואז במחלקה אמרו לי, למה לא שניהם? היה לי תמיד חלום לטוס לחווה אקולוגית בחול ולהיות שם כמה חודשים לפני התואר, ומה שקרה במחלקה זה פשוט התחום הזה הפך להיות נושא המחקר שלי. התואר השני נתן לי הזדמנות להגשים חלום, לנסוע לטיואן, לחקור איך אוכל קשור בזהות שלנו ובמי שאנחנו. יש משהו קצת אקזוטי בחוויה הזו שהמחלקה באה ואומרת לך, רצוי שתחקור בחול. ועכשיו אני נוסע לחודש וחצי באיטליה. זה לא בהכרח משהו שיכולתי להרשות לעצמי כלכלית, אם המחלקה לא הייתה לפחות מממנת לי חלק מזה. בשבילי זה כמו הרפתקה, זה ממש לצאת להרפתקה ולחקור במקומות שאף אדם מאנתרופולוגיה לא הגיע אליהם. תמיד היה לי זיקה קטנה כזאת לאקטיביזם חברתי, וכשהתחלתי ללמוד אנתרופולוגיה וסוציולוגיה, הבנתי שהגיע הזמן להשפיע איפה שאני יכולה עבור האנשים והרעיונות שאני מאמינה בהם. אני מרגיש שהמחלקה נותנת לי את כל התנאים ללכת הכי רחוק עם זה. וזו תחושה ממש טובה שמאמינים בך. אז אם אתן רוצות להגשים חלום, או פשוט ליצור שינוי, הגעתם למקום הנכון.